יולב, מאיזה שעה בערך אתה על המשחק? עשר בבוקר. אז מתי אתה חושב להמשיך לשחק? לא יודע, עד בבוקר. תיכנס להתקלח. או רגע. לא רגע, עכשיו. רגע. אם אתם הורים לילדים מבית ספר יסודי ומעלה, כנראה התמונות האלה מוכרות לכם היטב מחופשת הקיץ. הוא הולך לישון בבוקר, ואז הוא מתעורר ב-2, 3, פעם אחת קרה שב-4 אחר הצהריים הוא התעורר. היה לילה הפך ליום, היום הפך ללילה. בהתחלה זה היה שעות על גבי שעות, 9-10 שעות ביום. אז אולי תעשה הפסקה ובוא איתי? יש לזה כבר שם, טפשת הפורטנייט, ומדובר במגפה עולמית. Welcome everybody to the Fortnite Pro-Am! This is one of those viral games that is literally sucking productivity out of schools, out of workplaces. A huge part of the success is the Battle Royale mode. The 100 players virtually fighting it out until one is left. פורטנייט באטל רויאל הוא אחד המשחקים הכי מצליחים בכל הזמנים. 100 שחקנים הנלחמים זה בזה עד האחרון שנשאר עומד. אחרי החברה שלהם סובבים סביב הדבר הזה בעצם. הם פחות יוצאים החוצה, פחות במגרש, פחות בגינה. הוא מבחינתו מעדיף לבלות כל זמן פנוי שיש לו מול המחשב. כבר שכח מה עושים עם חברים. והרגע הזה הוא מה שהוציא אותו אל מעבר לגבולות המחשב והפלייסטיישן. ריקודי הניצחון של השחקנים הווירטואליים. המשחקים יוצרים למעשה פעילות כימית במוח שהיא דומה להתמכרות. המוח הוא ברמת עוררות מאוד מאוד גבוהה, והמוח דורש את רמת העוררות הזאת. One of the things we're very much attracted to is reward. And these games are so rich with the potential for so many rewards. For example, you might have a small win and there's celebratory sounds that come through. עוד לפני שההתמכרות מחמירה, חלק מההורים מנסים להגביל את שעות המשחק, אחרים פועלים מצעדים אפילו יותר דרסטיים. 5 דקות, אתם מסיים את המשחק ואתם באים לאכול צהריים. ניסיתי להחרים את המחשב, ואני כל יומיים מתעצבנת ואומרת להם, זהו המחשב והסוני יוצאים מהבית, נמאס לי המשחק הזה. עובר שעתיים, הם חרפנים אותי והם חוזרים לשחק. הרבה ריבים, הרבה צעקות, הרבה מלחמות בבית. לשמחתי הוא הפנים שזה טוב בשבילו, ושזה משתלט לו יותר מדי על החיים. ההגדרה הכי פשוטה של התמכרות זה הפרעה בתפקודי חיים. אז ילד שהוא כל הזמן נמצא במשחק, אז הוא לא עושה הרבה מאוד דברים אחרים. מה שמקשה להורים להגביל את שעות המשחק היא העובדה שאפשר לשחק אותו במחשב, בפלייסטיישן, באקסבוקס ובסמארטפון. תוך כדי המשחק אפשר לשוחח עם שאר השחקנים, מה שהופך את זה לחוויה חברתית. אמצע הלילה עכשיו. כמובן ש... זה המצב. גיא ורוי, מתי אתם הולכים לישון? עכשיו. הצהריים הם לא אכלו, ארוחת ערב הם לא אכלו. עוד מעט אני אקום באמצע הלילה מהצרפות שלהם, כל החדר יהיה חטיפים. בניסיון לחלוק את התסכול, שירן החליטה לפתוח קבוצה בפייסבוק. אמהות נפגעות פורטנייט קרא לה. שם הן חולקות איך המשחק השתלט על הבית. צריך לקחת שליטה ולדעת לשים גבולות. שמעת לפעמים הורים אומרים שמעדיפים שהוא יהיה בבית מול המחשב מאשר בחוץ, אני לא יודע איפה הוא נמצא. אני לא מסכימה עם האמירה הזאת. A new trend in the gaming world is turning heads. Parents are hiring coaches to tutor their children in the hugely popular video game Fortnite. בארץ לא מצאנו עדיין מורים פרטיים, אבל ההורים כן מוציאים כסף על תלבושות וירטואליות או על הריקודים המפורסמים. הוצאנו עליו לא מעט כסף. את הזומבים אתה קונה בהתחלה ב-175 שקלים. 150 שקלים. הוצאנו כסף. אני שמעתי על סכומים מטורפים, אנחנו לא הגענו לשם. מה זה סכומים מטורפים? אלפי שקלים. אז מה אתם כן יכולים לעשות? מומחים ממליצים להיות מעורבים יותר בחיי הילד ולהראות לו שגם אתם, ההורים, יודעים לשים לעצמכם גבולות. משחק זה כיף, אבל ברגע שזה הופך להיות כל החיים של הילד,
אז יש לנו בעיה מאוד מאוד רצינית. אז נכון, יש לנו שקט תעשייתי לחמש דקות, אבל המחיר, העלויות של זה, הן מאוד מאוד כבדות. ברוך השם שעוד מעט הראשון לספטמבר, את הפשט פורטנייט, זה החופש של 2018.